This is the weekday reading for Parashat Shemini, beginning with the first Aliyah, Kohen. Vayhi b'yom ha-shmini, tara Moshe, le'aron ulvanav, ulzikne Yisrael. Vayomer el-aron, tach lecha. עגל בן בקר, לחתן ואיל לעולה, תמימים והקרב לפני אדוני, ואל בני ישראל תדבר לאמור, כחוסי אריזים לחתן, ועגל וכבש בני שנה, תמימים לעולה, ושור ואיל, לשלמים, לזבוח לפני אדוני, ומנחה בלולב השמן, כי היום אדוני נראה עליכם. ויקחו את אשר ציווה משה אל פני אוהל מועד, ויקרבו כל העדה, ויעמדו לפני אדוני, ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, וירא עליכם כבוד אדוני. Second Aliyah Levi. ויאמר משה אל אהרן, ירב אל המזבח, ועשה תולתך, וכפר בעדיך ובעד העם, קורבן העם. וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני, ויקרב אהרן אל המזבח, וישחט את עגל החטאת אשר לו, ויקריבו בני אהרן את הדם אליו. ויטבול אצבעו באדם, ויתן על קרנות המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח, ואת החלב, ואת הכליות, ואת היותרת מן הכבד, מן החתן, הקפיר המזבחה, כאשר ציווה אדוני את משה. The final and third Aliyah, Aliyah Yisrael. ואת הבשר ואת האור שרף באש מחוץ למחנה, וישחט את העולה, וימציאו בני אהרן אליו את הדם, ויזרקהו על המזבח סביב את העולה, המציאו אליו בנתחיה ואת הראש, ויתר על המזבח, וירחץ את הקרב, את הקרעים, ויתר על העולה, המזבחה, ויקרב את קורבן העם, ויקח את שעיר החטאת של העם. וישחטהו, ויחטהו כראשון, ויקרב את העולה, ויעשה את המשפט.